אתם בכנס. קצת לא מרגיש טוב, כן, אני יצאתי קצת לפני מהכנס, כן, קצת לא מרגיש טוב. שני דברים לי אליך, תודה יקירי. כן. שני דברים לי אליך. אחד, דיברתי עם עמי לגבי הביטוחים, הכנתי קובץ מסודר, הוא ביקש ממני שאני אקבע איתך פגישה, וישב איתך על זה. זה אחד. אז אנחנו צריכים לתאם לנו, אתה עושה פגישות בזום? אז זה לא העניין של הפגישה, עמי היה פה בבוקר מאוד מאוד כעוס. גם עכשיו שרית נשארה פה לידי, והוא לא רוצה להמשיך שום הליך עד שהוא לא רואה את הכסף בחשבון שלו. אני קיבלתי פה על הראש בבוקר, זה לא... הוא ביקש ממני לתאם איתך פגישה, ולא יצא לנו לדבר, ואני עושה מה שהוא מבקש, הוא היה חולה. אין לו מה להיות כעוס. רגע, אני שרית פה לידי, שומעת את השיחה, אני אתן לך אותה, בסדר? אלעד, מה נשמע? בסדר, איך את מרגישה? בסדר, חטפתי, היה לי קורונה, ברוך השם, עכשיו יותר טוב. יופי, ברוך השם, נראה לי אני חטפתי עכשיו, אני ממש לא מרגיש טוב. רק בריאות, כן, זה משתק הדבר הזה. לגמרי. דיברתי עם עמי, עם אבא, שבוע שעבר. אמרתי לו, הכנתי קובץ מסודר, אני צריך לשבת איתכם להסביר לכם אותו, כדי שתבינו במה מדובר. כמה הקובץ הזה? מה העלות של הקובץ הזה? קובץ מסודר. כמה השווי שלו? מה הכוונה השווי? כמה הסכום כסף של ההחזר? אני צריך לשבת איתכם, אני לא יודע על מה אני צריך להחזיר, כי ביטלנו פוליסות מנגד. אני צריך להבין ממנו מה הוא רוצה להשאיר, מה הוא לא רצה להשאיר, ומה שהוא לא רצה, אנחנו נחזיר לו. הכל, כל מה שהוא עשה הוא רצה... זה לא נכון, כי הוא ביטל פוליסות אחרות שהיו לו קודם. מבינה? הוא ביטל פוליסות אחרות שהיו לו קודם. וזה החליפו, הפוליסות שאנחנו עשינו החליפו לו פוליסות קיימות. כל מה שהוא עשה... אם אני מחזיר לו את זה, זה אומר שהוא נשאר בלי ביטוח. הוא לא רוצה להישאר בלי ביטוח. כן, זה הכוונה. לא, זה לא הכוונה. כל מה שהוא עשה דרכך במרץ, והוא רצה לבטל אותה, ושלח בקשה לביטול, כל זה. אבל אני מסביר לך שיש שם פוליסות, שהפוליסות שאנחנו עשינו במרץ החליפו פוליסות קודמות שהיו לו, יותר יקרות עם פחות סכום ביטוח. אז מה ההיגיון לבטל אותם? גם שלם יותר וגם מקבל פחות כיסוי? הוא לא רוצה משא ומתן, הוא לא רוצה. הוא רוצה לבטל ולהחזיר את כל הכסף שהוא עשה את הביטוח. אבל תקשיבי, הוא ביטל שם, אני לא יכול לעשות את זה, כי הוא ביטל פוליסות, אוקיי? הוא ביטל פוליסות ועשינו לו במקום פוליסות אחרות. הוא לא ביקש לבטל וזהו. הוא היה מבוטח. זה לא עובד ככה, אני חשבתי אתכם להבין בדיוק מה הוא רוצה. כפרה, אבל אנחנו לא... תקשיב, אני אומרת לך דוגרי, לא רוצים לשבת, לדבר לא רוצה משא ומתן. אני רוצה פשוט לבטל מהרגע שבו מרץ הוא ביקש לבטל לפני 7 חודשים, 6 חודשים, פשוט מאוד לבטל. אבל אני מסביר לך שהפוליסות, אני מסביר לך עוד פעם. ביטלנו פוליסות שהוא ביקש לבטל ובמקומם עשינו פוליסות חדשות. נכון. אוקיי? כן. הפוליסות החדשות האלה החליפו פוליסות קיימות. זאת אומרת, התבטל לו תשלום יקר יותר, והוא שילם לנו תשלום זול יותר, על כיסויים יותר גדולים. אני מבינה, אבל הוא החליט, יום למחרת, הוא החליט שהוא לא רוצה לעשות את זה, לא רוצה שום דבר. אני לא יודעת מה היה שהוא שונה. זה לא נכון, כי זה לא נכון, כי יש פוליסות שהוא לא נגע בהן. זה לא נכון מה שאת אומרת. הוא לא אמר שהוא לא רוצה יותר ביטוח, הוא אמר שהוא אולי רוצה לבטל את מה שיש אצלנו. וחלק באמת עצרנו, וחלק לא הספקנו לעצור, והתבטלו הפוליסות הקודמות. הוא עירב שם עוד איזה סוכן שעשה לו סלט. מה, אני לא מבינה מה הבעיה. אתה חייבת אותו ממרץ כל חודש. 300 שקל? 300 שקל כפול ממרץ עד סוף אין בעיה, אבל ה-300 שקל האלה, הוא חייבו את אבא, במקום פוליסה ששילם עליה 700. אז למה אני צריך להחזיר לו את הכסף על זה? כי הוא לא רוצה לעשות. הוא לא רוצה פוליסה. אבל זה מה שהוא עושה. אז הוא לא, זה לא עובד ככה. לא, בואי, תראי. אני בא ממקום טוב, כאילו, אבל אני לא טיפש. אי אפשר לעשות אותי טיפש. אבל זה לא טיפש. כי אם אני יושב ומסתכל שהוא חתם על פוליסות, אוקיי? עשה פוליסות. אחר כך נכנס סוכן לתמונה, שימר את הפוליסות, ולא ביטל את הקודמות, ועשה לו כפל, ועכשיו הוא בא להגיד לי, הוא לא רוצה את הפוליס לפני שנה. מי זה סוכן? אתה היית הסוכן. מי זה סוכן? לא, יש עוד סוכן שמעורב שם ששימר לו את הביטוחים, אני לא יודע מי זה. סוכן שאבא שלך עובד איתו, אני לא יודע מי זה. על מה אתה מדבר? אתה מדבר על אתמול? על מה אתה מדבר? על אתמול? מה זה אתמול? לא יודע מה זה אתמול. מה אתה מדבר? אני מדברת על הכסף שמגיע לי. אני לא מבקשת משהו שהוא לא שלי. תקשיבי, אני אומר עוד פעם, אני חשבתי בהתחלה שעשינו לכם פוליסות בכפל. ולכן אמרתי, עשיתי משהו בכפל, אני לוקח אחריות, אני מבקר אתכם. כן, זה כי עשית בכפל. אבל בפועל לא היה כפל, כי ביטלנו פוליסות קודמות שעלו יותר יקר. בפועל אנחנו חסכנו לכם כסף. אם
אבל הם לא בוטלו. אבל נשמע, הם לא בוטלו. אבל הם לא בוטלו. הם לא בוטלו. הם בוטלו, יש פוליסות שבוטלו, אני אראה לכם. תשמע, יש כל התכתובות עם אושרי. אני אסביר לכם שנייה משהו, תראו. אחד, אתם לא חייבים לעשות איתנו שום עבודה. בסדר? אני אומר את זה בצורה הכי ברורה שיש, אני לא רעב לפרנסה. אני בן אדם ישר שהולך בדרך ישרה. ואם אני מרגיש שהולכים איתי בדרך לא ישרה, אני מתנהג בהתאם. זה לא מקובל עליי. אני מרגיש את זה שהם מוציאים אותי מטומטם, ומטומטם אני לא. בסדר? אבא שלך עשה אצלנו פוליסות במחירים יותר זולים על כיסוי ביטוח יותר רחבים. אחרי זה מישהו, אני לא יודע מי, ביקש לבטל את הפוליסות האלה, איזה סוכן התערב שם ויצר לו כפל ביטוח. זה לא אנחנו. אוקיי? הכפל ביטוח הזה, חלק מהפוליסות התבטלו, חלק מהפוליסות לא התבטלו. אלה שאנחנו עשינו ובמקומם התבטלו פוליסות, חסכו לאבא שלך כסף. אם אני לא הייתי עושה את זה, הוא היה משלם אלפי שקלים יותר. בוא לא ניכנס לשיקולים הכלכליים שלו, כן מרוויח, לא מרוויח, ביקש, לא ביקש. יש התנהלות עם אושרי מראשון לשביעי, שהוא מאשר שהוא מבטל את הפוליסות מראשון לשביעי. אז אם זה לא מקובל בעיניך, אז אני לא יודע מה לומר לך. אם הפקיד שלך... אתם פשוט טועים במה שאתם אומרים, הוא לא נכון. אני בעצמי בדקתי פוליסה. אני אומר לך שיש התכתבות... פוליסה, אני לא צריך להפנף לי, לא רוצה להתקדם. אני עושה לכם טוב בזה שאני מטפל בעובדים שלכם, אתם לא רוצים, לא צריך. מה קשור העובדים שלי לכסף שמגיע לי? אבא שלי לא רוצה להתקדם בכלום, אני רוצה את הכסף שמגיע לי, אני לא מבינה... אבל אני מסביר לך שאני לא יצרתי לאבא שלך תשלום בכפל. לא יצרתי לו. וזה מה שאני רוצה לראות לכם בפגישה. רגע, אנחנו ביקשנו דבר מאוד פשוט, חתמנו על טופס שאנחנו רוצים לבטל את הפוליסה. אתם לא דאגתם לזכות אותי ודאגתם להמשיך לחייב ולא להחזיר לי את הכסף. מה שאני מבקשת זה להחזיר לי את הכסף מרגע שבו ביקשתי את ביטול. הפוליסות שלך החליפו, אז אני מסביר לך שרית, הפוליסות שלך החליפו, אוקיי? פוליסות אחרות שאבא שלך ביקש לעשות. אני לא מבינה. אז בגלל זה אני צריך לשבת איתכם בפגישה ולהראות לכם את הקובץ אקסל ואתם תבינו. למה הוא לא ביטל מיולי? אוקיי, בוא נתחיל רגע. למה הוא לא ביטל? הוא ביטל גם מלפני יולי, זה מה שאני רוצה להראות לך. שאת רואה חיובים של איילון, זה ביטל לך חיובים במקומות אחרים. לא אכפת לי, אני ביקשתי אתכם לבטל. אבל לא יכולנו, כי אז זה משאיר אותו בלי כיסוי, אני לא יכול שלי אחריות מקצועית. מה זה לא יכול? אני לא רוצה הוא לא רוצה את הביטוח. לא רוצה. צריך להכריח את הבן אדם שהוא יעשה. אני לא שמעתי על זה. זה לא להכריח את הבן אדם. יש לאבא שלך... קודם כל, חלק מהפוליסות לא יכולנו לבטל כי הוא היה בתביעות. זה אחד. תאונות אישיות, אובדני כושר עבודה, כל העולם הזה, הוא היה בתביעות ולא נכלל. אני לא אבטל ללקוח פוליסות. תקשיבי, אני לא אבטל ללקוח פוליסות, אוקיי, שנמצא בתהליך של תביעת אובדן כושר עבודה. לא לוקח את זה לאחריות מקצועית שלי. לא לוקח. תקשיב, אני יודעת שאתה רוצה לקבל את הפרמיה שלך, בסדר? אני משאירה את זה בצד, תרוויח מה שתרוויח, זה לא עניין שלי. נשמה, את יכולה לבטל את כל הפוליסות אצלי. אני רוצה את הכסף שמגיע לי, שאני לא רוצה. השיחה הזאת שינתה לי תקליט טיפה בגישה. אוקיי? את יכולה לבטל את כל הפוליסות אצלי. זה לא מקובל עליי, כי אני מסתכל, אתם באתם, אמרתם, גביתם לי כסף שלא הייתם צריכים לגבות. אני נכנס ורואה את הפוליסות, ויש את רמי שמבין בביטוח אצלכם, זה לא שאתם לא מבינים כלום מהחיים, ואני רואה שביטלו פוליסות מנגד, שאני לא צריך להחזיר $. אולי יש שם הפרש של 1,000 שקל, אבא שלך מדבר איתי, צריך להחזיר לי 20,000, אמרתי בוא'נה, איפה אני טועה? ישבתי על זה שעתיים מהזמן שלי, אני אישית, ניתחתי את כל התיק. רגע, אלעד, מתי ביטלו את הפוליסות? באיילון מתי ביטלו את הפוליסות? לא, הפוליסות באיילון, אתם רציתם את הכסף חזרה, לא כי הוא לא רוצה את הביטוח, אתם רציתם את הכסף חזרה כי עשינו לו כפל ביטוח. זה גם עמי אמר לי. עכשיו אתם משנים לי את התקליט ואומרים לי, הוא לא רוצה את הביטוח, רוצים את הפרמיה. זה לא יהיה. זה לא יהיה, לא יכולים לבוא לי שנה אחורה ולהגיד לא רוצים ביטוח, שלא גביתי לו שקל ביתר, נהפוך, חסכתי לו כסף, עשיתי לו רק טוב בחיים. אבל גבית, זאת אומרת, עד החודש האחרון, איילון ממשיכים לחייב בהוראת קבע, אני לא אבל זה במקום פוליסות אחרות שהיו לו, שהוא רוצה אותם, עכשיו את הפעם ראשונה אומר לי שהוא לא רוצה את הביטוח. אני לא שמעתי את זה לפני. אבל יש לנו תכתובות שאנחנו מבטלים, מה זאת אומרת? יש לנו תכתובות שאנחנו לא מעוניינים. תכתובות שאתם מבטלים זה לא לבטל את הפוליסה, זה להשאיר את הפוליסה הקודמת. לא, לבטל את הביטוח. זה לא נכון. אני שולח לך את כל ההתכתבויות עם... לא, אבל אין לנו מה. פשוט. דיברתי עם עמי וסיכמתי איתו משהו פשוט, בסדר? אני מוכן לעשות איתכם פגישה ולהסביר לכם את הדברים. אני אומר לכם בכנות, כאילו, אני מרגיש לא בנוח עם הסיטואציה הזאת. אני אומרת לך בשורה השוטפת, חבל על הזמן שלך ושלי. כמה זה בכסף החזר? אין החזר, כרגע אין החזר.
בכלל. כרגע חסכנו לו כסף. אז מה שתהיה להיפגש איתך? כדי להסביר לך שתביני למה אין החזר. כי זה לא שאני לא רוצה להחזיר. אז איך בפועל אבא שלי יודע שהוא צריך לקבל סכום כסף? אז מה, שמה כסף על זה? סתם הוא שילם? אתם בצורה מאוד מאוד פשוטה, הטעתם אותי, אמרתם לי... אנחנו הטענו אותך. אנחנו ביקשנו לבטל, יש לנו פה התכתבויות, יש לנו פה הכל. הכל בסדר שביקשתם לבטל, אבל הפוליסות החליפו פוליסות אחרות. ואתם לא ביקשתם שלא יהיה ביטוח בכלל. אתם ביקשתם להשאיר את הביטוח הקודם. זה הנקודה. ועכשיו אתם אומרים לי פעם ראשונה בהיסטוריה שאני שומע שהוא לא רוצה את הביטוחים בכלל. זה לא בסדר. מה זאת אומרת פעם ראשונה? מאותו חודש אנחנו לא רוצים, זה לא השתנה, לא שיניתי. זה לא יפה אבל, כי הוא לא ביטל את הפוליסות שלי וזהו, הוא השאיר את הפוליסות הקודמות. מה זה השאיר? זה לא עניין שלך מה השאיר, מה לא השאיר, הוא רצה לבטל, הוא התחרט. אז למה שאני אחזיר לו כסף? אם הוא השאיר ביטוח אחר. הוא ביטל, הוא לא רוצה. אני לא עשיתי שום טעות, את לא מקשיבה לי, שרית. אני חוזר על אותה נקודה. אתם אמרתם לי, אלעד, הוא שילם בכפל ביטוחים, אוקיי? ועשיתם לו ביטוחים, וצריך להחזיר לו את הכסף. אמרתי, אם הוא שילם בכפל, אני לוקח אחריות, זה טעות שלי. אחד, הוא לא שילם בכפל, כי פוליסות קודמות התבטלו. שתיים, פעם ראשונה בשיחה הזאת אני שומע שהוא רוצה לבטל את הביטוחים. ומי אמר לך שהוא לא שילם בכפל? כי אני ראיתי את האקסל, אני עברתי חודש על חיובי אשראי שלו. לא, אז בוא נשלח לך חיובים על כפל. יש לי של בנק דיסקונט, אם אני זוכר נכון, ירוק כזה. חיובים, אני אשלח חיובים של כפל ביטוח, שלא תהיה בעיה. אני יכול לשלוח לכם קובץ אקסל ולעשות לכם פגישה בזום ולהסביר לכם בדיוק במה מדובר. אבל אל תוציאו אותי מטומטם, תעשו לי טובה. זה לא מרגש אותי, אני אומר לך, אני אסתדר עם ובלי שתהיו לקוחות שלי. אני עסק של 40,000 לקוחות, השם שלי הולך לפניי. אל תיתנו לי להרגיש מטומטם. אני עובד במשך תקופה כל כך ארוכה, ואני אומר, בוא עשיתי פה טעות לבן אדם. אני לוקח אחריות, אני אומר, אני אחזיר לך כסף, אני נכנס ואני רואה שלא עשיתי כלום. זה מוציא אותי בדעתי, כאילו, מה אני לא מחפש לגזול אף אחד. אבל אתם לא רוצים להיות לקוחות שלי, גם אל תהיו, לא אתם ולא העובדים, הכל בסדר. אבל אל תוציאו אותי מטומטם. לא יודע, אני חושב שיש פה משהו עם הפקיד שלך שהוא עדיין לא אומר, הוא לא מדייק בדברים שלו, וזה מה שאני חושב. מי? עם אושרי הפקיד שלך. אושרי לא קשור לאירוע, אני בדקתי אותו. עם אושרי, אתה לא בדקת אותו לפני, עד שאני הגעתי אליך, זה היה פניתי באיילון. אושרי אני כתבתי פה חצי שנה. אושרי אני כתבתי פה חצי שנה. אני מבטל. אני מבטל. אתה רוצה תכתובות? בוא אני אשלח לך תכתובות. ראיתי את התכתובות גם. בסדר. אם זה לא מספק אותך. אבל לא ביקשת לבטל את הפוליסות, אלא ביקשת להשאיר את הכיסוי הקודם. ובפועל הכיסוי הקודם התבטל ונשאר לך פוליסות שעשיתם אצלנו. בסוף עמי יצא נשכר מכל האירוע הזה, הוא הרוויח מכל האירוע הזה. הוא גם קיבל סכומי ביטוח. אם הוא רוצה לבטל, יבטל. גם אם אין לו פוליסות. אני מסביר לך עוד פעם, זה לא קשור. זה לא מה שהוא ביקש. הוא ביקש להשאיר את הפוליסות הקודמות. אם הוא רוצה לבטל לחלוטין, זה משהו אחד, אבל זה לא מה שהוא ביקש. חבר'ה, תדייקו. אז מה הוא ביקש? הוא ביקש להשאיר את הפוליסות הקודמות ולבטל את שלנו. בפועל לא יכולנו לעשות את זה, כי הפוליסות הקודמות התבטלו. הפוליסות הקודמות התבטלו ונכנסו לתוקף הפוליסות שלו. הפוליסות שאנחנו עשינו. הפוליסות שאנחנו עשינו גם יותר זולות וגם סכומי ביטוח יותר גבוהים. מה זה קשור לו יותר זול? הוא לא רוצה לעשות, הוא לא רוצה. הוא החליט שלא בא לו. הוא החליט שהוא לא רוצה. טוב, שרית, בואי, די, לא מתאים לי. באמת, חלאס. אני מרגיש שאתם מנסים לעשות טמטום. אני מסביר לך שבן אדם, אני מסביר לך שאבא שלך ביקש להחליף את הפוליסות שלו. הוא לא ביקש לבטל אותן. אני לא יכול לקחת אחריות מקצועית על בן אדם באמצע תביעה לבטל לו ביטוחים. אני הייתי אומר לו, תודה רבה, לא רוצה לטפל בך. הוא החליף את הכיסוי, מחיר 2,000 שקל, יש שם פוליס אחת, שילם עליה 2,000 שקל, נתנו לו אותה ב-1,200, חסכנו לו 800 שקל בחודש רק על פוליסה אחת. החיסכון הכללי אצלו יותר מ-3,000 שקל בחודש. נו מה, אני מרגיש כאילו... או שאתם, לא יודע מה, או שאתם מצפים לקבל איזשהו החזר, אבל אין כאילו... אין על מה, כאילו. אם היה, אני אתן באהבה, אני באתי ואמרתי שאני אתן באהבה. אבל למה לא? אני רואה את כל התכתובות, מה לא בסדר? אני מנסה להבין מה לא בסדר. אני אשב איתכם, אתם רוצים, בואו נקבע בצורה מסודרת, אני גם לא מרגיש טוב, ואין לי כוח יותר להוציא אנרגיות. אני אקבע איתכם שבוע הבא, פגישת זום מסודרת, אני אעבור איתכם על האקסל, שורה, אני עשיתי אותה בצבעים. צבעתי אותה בצבעים, ישבתי אני אלעד, צבעתי בצבעים, שורה, כי הרגשתי מטומטם. עכשיו, אני עסק 200 עובדים, 40,000 לקוחות, ואני יושב פוליסה, כי הרגשתי מטומטם, כי זה השם שלי על הכף פה.
ואני אומר לך עוד פעם, שאם טעיתי אני אבקש סליחה ויעביר לכם את כל הכסף. זה לא עניין של כסף עכשיו, זה נכנסתי לעניין של עיקרון. כי אני באמת אומר לכם שעצם העובדה שעמי פגש את אושרי, נחסך לו כסף, אוקיי? גדלו לה סכומי ביטוח, זה עשה לו רב טוב. אולי יש פוליסה שלא בוטלה, אם יש אחת שלא בוטלה ויש שם כמה אלפי שקלים להחזיר, אני אחזיר. אבל לא 20,000 שקל. אני הרגשתי כאילו... אף אחד לא דיבר על 20,000 שקל, אני לא יודע מי דיבר. אני אמר לי בטלפון, עשיתי חשבון, הגעתי ל-20,000 שקל. אף אחד לא דיבר על 20,000 שקל. דבר שני... אני אמרתי בשבוע שעבר, לפני שבדקתי את הדברים, בואו, אני אעביר מקדמה. קחו 2,000, קחו 3,000 שקל בכיף באהבה על החשבון, שתראו שאני באמת עומד מאחורי המילה שלי. עמי אמר לי לא, תגמור את החשבון. אז גמרתי את החשבון וראיתי שגם 2,000-3,000 שקל אין שם, ואני אוכיח לכם את זה. ואם אני טועה, וראינו שאני טועה, אני אומר לך שאני אחזיר את הכסף. אבל לא לעשות אותי מטומטם. מה אתה יכול לעשות? אני רואה פה את הקול של הביטול. בהמשך לשיחתנו, יש לבטל מתחילת פוליסות החיים שבנידון. אושרי, שלום וברכה, 5/7. 5/7. אני לא מבין מה הבעיה. בואו בבקשה נעשה פגישה מסודרת ואני אראה לכם ותחליטו אחרי זה מה שאתם רוצים. אתם רוצים לבטל, תבטלו, אתם רוצים להמשיך, תמשיכו, רוצים שנטפל בעובדים, טפל בעובדים, לא רוצים שטפל בעובדים, גם בסדר, אין לי בעיה. אני את האירוע הזה רוצה לפתור אותו. בסדר? אני קיבלתי את הפנייה שלכם פעם ראשונה, והסתכלתי על הדברים, אמרתי בונה, באמת אני אשם. כשאני חקרתי לעומק את הדברים, אני רואה שאני לא אשם. כמה ראית שכן מגיע לנו? אני לא זוכר, יש לי אקסל למעלה, יש שם איזה כמה אלפי שקלים, יש. כמה? אבל לא 20,000 שקל, לא יודע, אני לא זוכר. אז תבדוק, תגיד לנו. בסדר? כמה ראית שכן מגיע לנו, לפי הבדיקה שלך? אני צריך להסביר לכם את הבדיקה כדי שתבינו. כי אם יש שם פוליסה שאתם לא רוצים, ולא ביטלנו מנגד, אז יכול להיות שמגיע לכם יותר גם. בגלל זה אני מסביר לכם, אני רוצה לשבת איתכם ולהבין רגע מה בדיוק אתם רוצים לעשות. כי אבא שלך גם עכשיו בתביעה, ואם הוא יוצא מחר לרכוש ביטוח, זה יהיה סרט אחר לגמרי לעשות לו ביטוח. לא יודעת, לי נהיה סלט, אבל אבא צריך את הכסף. אני מבין, הכל בסדר. אני מבין. אז אני רוצה לדעת כמה נצבר שם, כמה מהחישוב שלך נצבר שם, לכל הפחות. אני לא יודע לתת לך, את לא מקשיבה לי, שרית. את בחורה סופר אינטליגנטית, את לא מקשיבה לי. את נעולה על זה שאת רוצה העברה של כסף, אני מבין, אבל תקשיבי למה שאני אומר לך. אני לא יודע להגיד לך את הסכום המדויק, כי אני לא יודע איזה פוליס הוא ביקש לבטל ואיזה לא. את הכל ביקשתי לבטל. 3 פוליסות, אלעד. אז בואו בבקשה נקבע פגישת זום בשבוע הבא, ונעבור על זה בנחת. אני לא בחיים שלי, אני לא יכולה, תקשיב, באמת, אני לא יכולה לעוד שבוע ועוד שבוע ועוד שבוע. שרית, אני חיכיתי עכשיו שבועיים שתחזרו, שבוע וחצי חיכיתי שתחזרו לעבוד, נו באמת. לא, אבל באמת, כאילו, אני לא יכולה לחכות עם זה עוד שבוע. אף אחד בעולם הזה לא היה עושה את מה שאני עושה בשבילכם כרגע, אף אחד. אבל זה כסף שמגיע לנו, מה זה אף אחד? זה לא נכון, נשמה שלי, נשמה, זה לא... אם העובד שלי יעשה פדיחה, אז אני אדע אבל זה לא נכון, אני חשבתי בהתחלה של הפדיחה של העובד שלי, הרמתי טלפון, אמרתי, מה אתה... הפדיחה שלו, אני רואה את ההתכתבויות, את הפדיחה שלו בוודאות. אז בואי אני אראה לך את העבודה שאני עשיתי, ואת תראי שאתם לא צודקים. ואם אתם צודקים, אני אשלם. זה פוליסות החיים, זה כאילו השחור על גבי לבן, רק לקרוא את זה, כאילו ילד מפגר קורא את זה. כן, אבל אם אתה רוצה לבטל פוליסת חיים, אבל מנגד הייתה עוד פוליסה שבוטלה. אוקיי, אני רוצה לעצמך מלאה בנזק, וזה מה משאירה אותו בביטוח. עכשיו, זה לא מה שהוא ביקש. אוקיי? אני נכנסתי למעלית והכל אני אסתכל על הקובץ, אני אדבר איתך רמי מחר או משהו כזה, או מוכר יותר היום, ולסיים לנו איזושהי פגישה, ולסגור את זה. ואני אומר לכם שאם מגיע כסף, אני הראשון שישלם אותו. כי זה גזל, ואני לא בן אדם שעושה גזל. אוקיי? אבל אני רוצה לדעת איפה אני טועה. בסדר? כן. הוא מבטיח לכם שעד השקל, אם נצטרך עם ריבית אני אשלם על הכסף, אין לי בעיה. אני עומד מאחורי העובדים שלי ואני עומד מאחורי השם שלי. אבל אני באמת אומר לכם פה ששווה שתבררו גם מי יתערב, מישהו יתערב פה בדרך. שבתום מרץ, שבמרץ, כלומר ראשון, שני במרץ, משמע יעבור תום השנה ומבחינתך זה כבר יעבור לחברת הביטוח. לא הבנתי, מה זאת אומרת? זאת אומרת שאחרי שנה
גיסי במקרה הוא גם מתעסק בכל תחום הביטוח. אוקיי. אחרי שנה ש... אז בואי, אם זו השיחה השרית, אני מבקש ממך לבטל את כל הפוליסות אצלי. אני מבקש ממך. את כל הפוליסות לבטל אצלי. בסדר, אני לא רוצה שתהיו לקוחות שלי. אני אומר באמת. איזה עוד פוליסות קיימות אצלך, אלעד? כל מה שיש, תשלחו מכתבים ביטול לאיילון, תבטלו את הכל. כלום, אני לא רוצה גם לטפל בעובדים. אני לא רוצה קשר. אם זאת השיחה, אז תלכי לך על הקרוב משפחה שלך שעושה לך את הביטוחים. בסדר? אני לא מבינה למה זה רק בשביל לסבר לך את האוזן, בסדר, על פוליסות של אבא שלך 3 שנים. התחשבנות עם חברת ביטוח, על עמלות. אז באמת לא תעבור לי שנה. והשיח הזה הוא לא ממש לי, הוא לא מקובל עליהם, הוא מאכזב אותי, אתם אנשים שפגשתי אותם. דיברתי לכם למשרד. זה דבר לגיטימי שאני רוצה את מה שמגיע לי, זה הכל. בסדר, אז את החלטת שמגיע לך, אבל זה לא מגיע לך. ואם זה יגיע לך, תקבלי, אבל בינתיים זה לא מגיע לך. אם לא מגיע לי, אני לא רוצה. אם זה מגיע לי, אז זה מגיע לי. אז מעולה, אז מה שאני רוצה לעשות לכם פגישה, שאני אסביר לכם את הדברים, אתם תראו, אם מגיע ונשתכנע שמגיע, תקבלי באותו יום העברה, ואם לא מגיע ותביני שלא מגיע, ויש שם כמה אלפי שקלים שצריכות להשלים, אני אשלים אותם. זה כל הסיפור. אבל אל תדברי איתי במונחים של הפרמיה שלך, אני אומר לך שרית ברצינות, בכנות. לא יזיז לי את הקצה של השרוך של הנעל אם תהיו או לא תהיו לקוחות שלי. לא יזיז לי. יש לי 40,000 לקוחות, ברוך השם, לא חסר לי לקוחות. כל יום מגייסים לפה 10. אבל אני בן אדם שעובד בדרך מסוים עם ערכים מסוימים. וזה לא ישתנה. זה לא ישתנה. לא תמורת 100 שקל, לא 1,000 ולא מיליון. לא ישתנה. ואם מגיע לאבא שלך כסף ממנו, הוא יקבל את עוד השקל האחרון. זה כל הסיפור. אני ברשותכם רוצה לסיים את השיחה, ואני אקבע איתכם שיחה מחדש. נקבע פגישה מסודרת ונעבור על הדברים. מה שלי, אין לי צל של ספק, כאילו לא קטן ביותר. אוקיי, בסדר, טוב. בסדר? אני אשוחח איתכם ונקבע. תודה להתראות.